אבל אנחנו יודעים את התשובה גם בלי הטרגדיה הזאת שהתרחשה הלילה, שהקהילה הלהט"בית היא עדיין קהילה נרדפת ומוקצה ומקור לשיסוי ולמילים גסות שבכלל אי אפשר לתאר אותן, והן לא לגיטימיות לשום ציבור אחר באוכלוסייה, רק בקהילה הזאת דמה מותר. והאקדח שירה לא ירה מעצמו, והאדם שירה לא ירה מעצמו, כי מאחוריו הייתה הסתה פרועה, ומאחוריו הייתה לגיטימציה לרצח הזה. אדם כזה לא קם מתוך חלל ריק ויורה. מישהו הזין אותו בסיסמאות, מישהו הכיל אותו בשנאה, כדי שהוא יוכל לעשות את המעשה המזוויע והבלתי נתפס הזה. הקהילה של ההומואים והלסביות והטרנס והבי בתל אביב ובכל רחבי הארץ, זאת אחת הקהילות התורמות ביותר למדינת ישראל מכל קהילה אחרת. יש בה נציגים נבחרים בתרבות ובספרות ובעיתונאות ובמוזיקה ובמשפט ובאקדמיה, והיא מהווה העילית שבעילית, ובעיקר אוכלוסייה שלא פוגעת באף אחד ולא שונאת אף אחד. שוויון זכויות בפני החוק, בפני החברה ובפני התרבות בישראל, זה הכל. וזו דרישה כל כך צנועה. ועכשיו את כל הפרזות שהושמעו בישיבת הממשלה לקחת ולתרגם למציאות. ועוד דבר אחד לסיום. זה מאבק פוליטי, לא אהבתי היום את כל הדיבורים על נטייה מינית ואדם זכותו לנטייה מינית כזאת או אחרת. להיות הומו או לסבית או טרנס או בי זה לא רק נטייה מינית, זה אורח חיים, זו תרבות, זו השתייכות לקהילה, זה מאבק פוליטי. ומאבק פוליטי מנהלים בכוח, לא באלימות חס וחלילה, אבל בלי להתבייש, בראש מורם, באסרטיביות, בהגעה אל כל מקורות הכוח הפוליטיים, ברחוב, לעין כל, בלי לגמגם, בלי להתחבא, ואם חלילה הדבר הזה יגרום להורדת פרופיל, זה יהיה עוד נורא ממה שקרה. אנחנו חייבים עכשיו כולנו, הקהילה וכל תומכיה ואוהביה, ויש כאן רבים כמו שאתם רואים, להרים ראש ולחדש את המאבק במלוא הכוח ובמלוא האנרגיה, כי יש לנו עוד הרבה הרבה על מה להיאבק.